טוב, אז יופי, איזה יופי. כיף להיות כאן, ממשיכים את השרשרת בנושא התנדבות וקהילה. ואנחנו פה היום עם רועי קלייטמן, שהוא גם פעיל חברתי וגם יזם קהילתי, בונה קהילות, מייצר אימפקט. רועי, תודה שהסכמת לבוא לפה. תודה שהזמנת אה, אותי. אני תמיד יש לי חלום, רועי, לעשות איתך פודקאסט שלם, אבל הנה, היום אנחנו נסתפק בפרק הראשון שלו. אז אני אשמח, רועי, אולי תספר מה זה מבחינתך קהילה, ואיך אתה חושב שקהילות היום יכולות לייצר אימפקט? מהמם. אז אולי אני אגיד, אני חושב שכדי כזה להגיד מה זה היום קהילה, אני רוצה אולי לפרק איזה דימוי אחר שיש לנו על קהילות. אמ, שתינו גדלנו בבית דתי-לאומי, נכון? אז גדלנו כן. בחברה מאוד מאוד קהילתית. עכשיו, כשאנחנו דמיינו קהילה, אם נגיד להורים שלי או להורים שלך קהילה, מה הם ידמיינו? הם ידמיינו בית כנסת, הם ידמיינו קידוש, קידושים. קידוש קלאב בדיוק, מי נותן לקידוש או את הוויסקי הכי יקר, או את ההרינג הכי טוב, או נכון? הם ידמיינו מקום פיזי, הם ידמיינו דמי חבר, הם ידמיינו 400 שקל שאתה משלם על כיסא בראש השנה. אה, ואולי הייתי אומר לא שאני חס וחלילה רוצה לבטל את הקהילות האלה, אה, אין לי ספק שגם אני וגם אתה שתינו קיבלנו המון מלגדול בקהילה, במקום שבו מלבד ההורים שלנו לכל אחד מאיתנו היה עוד מבוגרים משמעותיים בחיים שהוא פגש או פנה אליהם שהם היו חברי הקהילה שלו, אבל הקהילות שלנו בוא נקרא, אנחנו כאילו בוא נגיד הם דור ה-X, אנחנו דור ה-Y, אנחנו גם כבר קצת נהיים לא כל כך צעירים, אנחנו רגילים להיות הצעירים ואנחנו עכשיו כבר בגיל שיש צעירים מאיתנו, אבל הייתי אומר שהקהילות של הדור שלנו, אה, ולא סתם קראתי לזה קהילות נושמות, אני חושב שמה שמאפיין אותם הרבה פעמים זה קודם כל שהם לא עם גבולות כל כך נוקשים, כלומר הם לא תמיד אפשר להצביע איפה הקהילה מתחילה ואיפה הקהילה נגמרת. לא תמיד יש מקום פיזי אחד. הייתי אומר שזה יותר דומה במובן מסוים לרשת של קשרים, כמו המון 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 אנשים בדידים, מולקולות כאלה, שמחוברים אחד לשני ב לא יודע מה, בהמון המון קווים כאלה ובמשהו כזה, הוא קשור להוא, קשור להוא, קשור להוא, וביחד נוצר קהילה. נכון? והרבה פעמים כל הריכוז האנרגטי של כל האנשים האלה מייצר סוג מסוים של מרחב, אבל אולי משהו שעלה בינינו בשיחה אתמול, אני אוהב את הדימוי הזה, ואולי הייתי רוצה באמת להגיד אותו פה עכשיו, אני מדמיין קהילות הרבה פעמים בתור מרכז של אדוות, כמו שאם אני הולך לאגם מים וזורק אבן, ואז איפה שהאבן נופלת, לאט לאט יש אדוות שהולכות ומתרחקות ממנה, נכון? של פסים, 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 פסים. זה בעיניי המשמעות של הקהילות שאני יוצר, או הקהילות שאני חי בתוכם גם, שהייתי אומר שמה שמאפיין אותם זה שאתה תמיד יכול להתקרב למרכז של ההתרחשות שלהם, למרכז האנרגטי, ובמרכז של ההתרחשות שלהם אתה מרגיש מאוד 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 שייך, אבל אתה נורא בקלות גם יכול לקחת 5 צעדים אחורה ולהיות במעגל החמישי שלהם. אין איזשהו מנגנון שמונע ממך את זה, או אפשר לעשות את זה מאוד מאוד בקלות אולי. בניגוד אולי לקהילות של דתיים לאומיים בבתי כנסת, שזה סתם אני אגיד מזיכרונות שלי, כמה דרמות אני זוכר, בגבעת שמואל, שהיה בית כנסת אחד, שהוא היה צעירים, ואז היה פיצול בבית כנסת, והקימו בית כנסת אחר, שבבית כנסת ההוא יהיה ציליות לעגלות עם הילדים, אז בשביל זה צריך, אתה מבין, ואז כאילו, ואז נפתחת קהילה אחרת לגמרי, והכל מאוד מאוד דרמטי, האם אתה משלם דמי חבר לקהילה פה, או דמי חבר לקהילה פה. אה, אני מרגיש שקהילות, אולי כמו שקראתי להם נושמות או רשתיות, אה, הם במהות שלהם אה, מניחות שהבן אדם הוא מלכתחילה אינדיבידואל, בדיד, חי לבד. אנחנו לא, הם מיועדות לאנשים שמלכתחילה חיים בחברות פחות קולקטיביסטיות, הייתי אומר, ויותר אינדיבידואליסטיות, והן אפשרות לכל בן אדם בכל רגע נתון, קודם כל להיות שייך לכמה וכמה קהילות, ו, וגם להחליט איך הוא מתקרב ומתרחק מכל אחת מהקהילות, בלי שהדבר הזה יהיה כרוך באיזשהו מערך ציפיות ואכזבות שהוא חווה או מרגיש כל הזמן.
כן. רועי, תגיד, אתה יכול אולי קצת לספר, אתה מוביל היום הרבה קהילות, אתה לא סתם באמת מדבר על זה, יכול אולי לספר איזה קהילות אתה נמצא בהובלה שלהם, מה בסוף אתה עושה בפועל, ביום יום, איך הקהילות האלה נראות? כן, אז אולי אני אתחיל עם הקהילה שאני מרגיש, אני קצת מתבייש להגיד את זה, שהיא לא קיימת, מזל שאני אומר את זה בעברית, כי אז השותפים שלי לקהילה לא היו שומעים שאני מספיד אותה ככה, אבל אני חושב שקהילה מאוד משמעותית בחיים שלי, עד השביעי באוקטובר הייתה קהילה בשם ה-Holy Local Aliens, או בעברית חייזרים מקומיים קדושים. זו הייתה קהילה די גדולה של ישראלים ופלסטינים, חוצת גבולות באיזשהו מקום. אני חושב שזה מתחבר קצת למה שאמרתי קודם על זה שכאילו אתה לא צריך מקום פיזי אחד. בקהילה הזאת היא הייתה קיימת 4 שנים, ובקהילה הזאת בעצם יצרנו פלטפורמה אה, למפגש שהוא פחות מתאפשר במציאות שלנו בין ישראלים יהודים ופלסטינים. אמ, היא הייתה הרבה סביב כיף ותרבות. היא לא הייתה, אני גם בקהילות שהן יותר מתעסקות במערכות של כוח וצדק ופוליטיות, אבל היא ממש הייתה כזה, חברים הולכים למסיבת וילה ביריחו, חברים הולכים לפסטיבל היין בג'אלה, או הולכים או לא יודע, עושים מסלול בעוג'ה, או היה באמת כמעט כל הזמן המון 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 מפגשים. והמוקד של הקהילה הזאת היה בירושלים, אבל היא באמת הייתה בנויה קצת כמו רשת, היא הייתה מאוד, באיזשהו מובן היא הייתה מחתרתית, למרות שהיה בה המון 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 משתתפים, וגם שהיה לה נוכחות דיגיטלית די גלויה, כלומר היינו גם בפייסבוק וגם באינסטגרם היינו מאוד מאוד פעילים, היינו פותחים שם איבנטים, אבל בפועל היה קבוצות וואטסאפ אה, יותר פתוחות וקבוצות וואטסאפ פחות פתוחות, כי בעצם הקהילה הזאת דרשה מאיתנו לעשות משהו מאוד לא פשוט, וזה לחבר בין אנשים שחיים משתי צדדים של גבול. כלומר, המטרה שלנו היה לחבר בין רשתות או גנגים של חברים שקיימים בירושלים וברמאללה ובחברון ובתל אביב, ולחבר את כולם לאיזה רשת אחת גדולה. כן, רועי, אני הייתי באחד האירועים של ה-Aliens, שאתה הזמנת אותי, באמת זה היה איזשהו אירוע אצל השומרונים, נכון. ליד שכם, שזה גם היה איזשהו חג שיהודים רבניים ופלסטינים מגיעים ביחד לאיזשהו כפר שומרוני, שזה גם איזשהו זהות כזאת שהיא באמצע, שמצד אחד דוברי ערבית, מצד שני יש להם זהות יהודית, לי זה היה ממש פותח תודעה, זאת אומרת דווקא ללכת לאזורי גבול האלה של הזהות, ולנסות מתוכם לייצר חיבורים. כן, אז הייתי אומר שעוד דבר שאולי מאפיין את הקהילות שאני יוצר, או את הקהילות הנושמות האלה, זה היכולת, הן בעצם כן צריכות להתקיים באיזשהו מרחב, אבל תמיד המרחב שאני מחפש הוא מרחב, אמ, אני הרבה פעמים קורא לזה בין המפה לבין הטריטוריה. המפה, הטריטוריה זה מה שקיים בפועל, והמפה זה מה הדימויים או האופן שבו אנחנו מציירים את הטריטוריה, אבל היא חייבת באמת להעלים הרבה פרטים ולהדגיש פרטים אחרים. והרבה פעמים דברים שנמצאים בטריטוריה ולא נמצאים במפה, או במפה המנטלית של מישהו, דווקא שם, זה המקומות שאני אוהב להגיע אליהם. כי הן מאפשרות חופש מסוים, או חירות מסוימת. יש בהם מעין ואקום כזה, שבו, לדוגמה, בואו ניקח את דוגמת הכפר השומרוני, בסדר? את קריית לוזה. למי שלא מכיר, קריית לוזה זה בעצם שכונה שנמצאת מעל שכם, בה חיים שומרונים. זו קהילה מאוד קטנה ונכחדת, קהילה ילידית של חיים עד היום, בכל הקהילה 800 איש, 400 מתוכם חיים בכפר ההוא. אני חושב שמה שבאמת, למה אני אומר שהכפר הוא בין המפה לטריטוריה, כי הכפר הזה, אם תסתובב בו, אתה תראה שיש פח אחד של מועצת יש"ע, פח אחד של עיריית שכם, פח אחד של מועצת יש"ע, פח אחד של עיריית שכם. זה מקום שהוא לא בישראל ולא בפלסטין, הוא מעין נקודת מפגש כזאת, זה המקום שבו כל המוסלמים משכם באים לקנות את האלכוהול בשושו, וכל היהודים המתנחלים מהר ברכה באים לחדר כושר בו. וזה אחד על גבי כאילו זה, בכל מקום אחר אולי הדבר הזה יוצר התנגשות, שם לא. כי השומרונים כשלעצמם הם זהות כזאת, יש להם גם תעודת זהות פלסטינית וגם ישראלית, והם לומדים
בתיכון בשכם, אבל אז בוחרים ללכת לאוניברסיטה באריאל או לאוניברסיטת נג'אח בשכם, וכאילו המרחב תפר הזה, שהוא כאילו פתאום מעולם אחר, מרגע שאתה חוצה את הקו גבול של הכפר, אתה כאילו, יש מעין כללים מאוד אחרים, הוא דווקא מאפשר לאנשים למתוח את הגבולות של הזהות שלהם ולבדוק אותה. זה בעצם מקום שבו כל מקום אחר, כאן זה ממש פיזי. אני רוצה להפגיש ישראלים ופלסטינים. אה, פיזית זאת הבעיה, כי פלסטינים כדי להיכנס לישראל צריכים תסריך, פרמיט, נכון? וישראלים אסור להם להיכנס לשטחי A, או אפילו לשטחי B, אז בעצם זה מצמצם לנו, ושטחי C זה אזורים שהם בדרך כלל אה, התנחלויות, מקומות שבהם הרבה פלסטינים לא מרגישים מוגנים, או פשוט שיש צער צהוב שלא יאפשר להם להיכנס. אז אני צריך למצוא בעצם מעין חורים במפה כזאתי, שבה אנחנו יכולים להתנקז ולהיפגש. עכשיו, הדבר הזה, הלבשנו אותו על איזושהי קהילה שיושבת על קו חתך של ישראלים ופלסטינים, נכון? אז כאילו כאן נורא ברור, אז ברור לנו למה אנחנו צריכים מרחב שהוא בין המפה לטריטוריה, במובן של מערכות החוק. אבל אני חושב הדבר הזה הוא נכון בעיניי בכל אה, סוג של קהילה שאני ארצה לייצר, אני אחפש מקום שהוא מעין מקום אקס-טריטוריאלי כזה, שברגע שאנחנו מגיעים אליו, הקהילה מכוננת את הכללים של עצמה. וזה דבר רועי, משמעותי. אז אני כן. באמת, וגם משיחות שאני יודע שבאמת ההגות של חכים ביי, ובכלל הרעיון הזה של התז, מאוד משמעותי ביצירה של המרחבים האלה. אתה יודע שגם עשית איזשהו ערב לזכרו שנה שעברה, אז אתה יכול קצת להרחיב על זה, אולי מבחינה באמת רעיונית, מה זה כן. המרחבים האלה שאתם מכוננים. אז בדיוק באתי לדבר, בדיוק זה הרמת לי להנחתה, באתי לדבר על מושג שנקרא תז, או temporary autonomous zone, בעצם אזור או אוטונומיה ארעית או זמנית, כאילו מרחב אוטונומי ארעי, נקרא לזה. זה מעין מניפסט שנכתב בשנות ה-90 על ידי דמות אנרכיסטית מאוד מעניינת ושנויה במחלוקת בשם חכים ביי. ובעצם רק המושג הזה, הרבה פעמים שאני משתמש בו, הוא מאוד משרת אותי בלהבין רעיון מסוים, וזה בעצם המושג הזה בעצם אומר דבר כזה: העולם הוא מורכב מהרבה יחסי כוחות, ויש הרבה ניסיונות למהפכות. העניין הוא שהמהפכות, מה שהן יוצרות, זה רק שיפט ביחסי הכוחות, הן לעולם לא באמת מצליחות לחלץ אותנו לא יודע מה, באחד גדיה הזה, כאילו. אז יכול להיות שעכשיו, לא יודע מה, היה את המהפך, והמפאיניקים איבדו את הפריבילגיות שלהם, אבל עכשיו לליכודניקים יש פריבילגיות. בסדר, מה עשינו? כאילו יצרנו את אותה מערכת. הרעיון הזה של תז, מה שהוא אומר, זה שהמרחב היחיד של חירות מוחלטת, זה המרחב שנקרא, המרחב של ההתקוממות. כשאני מתקומם, עוד לפני המהפכה, באזור הזה של ההתקוממות, ברגעים האלה נוצרת חירות מאוד גדולה. אני אגיד מזיכרון אישי, בשבילי, איפה אני מרגיש שפעם ראשונה פגשתי את זה, ורק בדיעבד שקראתי את הספר, כאילו אמרתי, זה מה שהיה שם. אני סיימתי כיתה י"ב ב-2011, גדלתי בישיבה תיכונית דתית, פנימייה לבנים כזה. כשסיימתי את י"ב נמאס לי מלהיות כל היום עם בנים ונמאס לי מדתיים, אבל היה לי מזל, נפתחה לי אופציית מגורים בתל אביב, בדיוק התחילה מחאת האוהלים, בקיץ של סוף י"ב שלי, וכל רוטשילד התמלא אוהלים, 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 עיר האוהלים של רוטשילד, ואני עברתי לגור שם, פשוט כמישהו שסיים י"ב רגע לפני השנת שירות שלו. וזה היה מדהים, העיר האוהלים הזאת, שוב, דווקא כשאני מדבר על זה, זה מחדד לי כמה אנחנו כבר לא צעירים, כי הרבה מהמקומות שאני מלמד בהם היום, אני מזכיר את הסיפור הזה, אז כבר, באמת, אני חושב שמבחינת הרבה אנשים שצעירים מאיתנו זה כבר לא זיכרון מכונן, אבל לנו זה מאוד, לדעתי, זיכרון מכונן, בטח למי שאקטיביסט, בטוח משהו שם קרה ב-2011 ונגע בו. אז אני כאילו הגעתי, באמת מאוד מאוד צעיר, צ'ונג, והיו שם מלא אנשים כזה שגדולים ממני, שנורא כזה, וואו, לא יודע מה, בנות יפות כזה, וחילונים וכזה, אני כזה,
ונפתח לי איזה עולם, ואז במרחב ההוא פשוט חייתי, לא יודע, חייתי קיץ שלם שם, בלי לשלם שכר דירה, בלי לדאוג, כאילו דאגו לי להכל, כזה אוכל, מגורים, חברה, ונוצר שם, באמת היה תחושה של, לא יודע, וודסטוק כזה היה, כל עוד המחאה הזאת קרתה, בתוך ההתקוממות היה מרחב מאוד מאוד גדול של חופש. ואז הגיע החורף והגשם, ואנשים לאט לאט התחילו להתקפל, וכל הדבר, ובחירות, נכון? וזהו, זה נעלם. ולא היה את הדבר לא הזה. נעלם, זה הפך להיות איזשהו נציגים פוליטיים וכל הדבר הזה אבל זה לא זה כבר. יפה באיזשהו זה לא מובן, זה, זה בדיוק. העניין. אני חושב שהדבר בדיוק הזה, מה שאתה מדבר, כן. זה פשוט זה לא זה היה. אולי הדבר הזה צץ פתאום במקום אחר. זה אני חושב דבר שהוא מעניין. הרעיון של טאז זה, אני חושב, לא רק הארעיות שלו, על הניידות שלו, זה דבר שכאילו, כמו פטריות אחרי הגשם, הוא צץ במקום אחד, הוא נעלם, ואז זה חייב, זה מהותי הדבר הזה שהוא חייב להיעלם, אחרת הוא מתגבש ומתקשה ונהיה משהו מאוד קשיח כזה, או שנכנסים שם מלא אינטרסים, אז הוא חייב להיעלם ואז הוא צץ במקום אחר. אז לא יודע, אתה יודע, אחרי זה פתאום, נקפוץ הרבה שנים, ב-2000, זה אירוע שמאוד זכור לי, אולי אתה גם זוכר אותו, ב-2000, ובתחילת הקורונה היה את מחאת בלפור, אתה זוכר? כן. ואז במחאת בלפור הקמנו בגן העצמאות, אולי אתה גם זוכר, שארגנתי שם תשעה באב כזה גדול, ואני זוכר, מבחינתי זה היה סגירת מעגל, פתאום היה איזה עיר, אחרי זה היה לנו גם ברפורמה איזה עיר אוהלים כזאת, אני סתם נזכר במודלים של ערי אוהלים שהרגשתי שזה מעין אותו דבר שצץ במקומות שונים, אז אז בתקופת הקורונה והמחאות של בלפור, שהקמנו שם את המאהל, אני זוכר שפתאום הגיעו לשם ילדים וילדות גם כן שסיימו י"ב, ופתאום אני הייתי האח הגדול כזה, ופתאום מסתכלים, כאילו הם באים והם מסתכלים עליי כזה, ובאים לישון, לא יודע, ואני כזה, אתה זה שמעביר את המורשת. כן, בדיוק, ואני מעביר הלאה, והם זהו, חווים לראשונה את הדבר הזה, ואני מספר להם שפעם, ב-2011, אז אני חוויתי את זה, וזה היה לי נורא רומנטי, וריגש אותי, עכשיו אני מנסה לשחזר את זה. אז רועי, אז בעצם, סיפרת ככה על קהילה שהיית חלק ממנה הרבה שנים, ועכשיו בעקבות המלחמה אולי קצת דעכה או תיפתח במקום אחר. אשמח לשאול ממך על קהילות שאתה עושה היום, בשנה האחרונה, איזה קהילות אתה מוביל, במה אתה עוד לוקח חלק באמת, חוץ מהקהילות של האליאנס שדיברנו עליה כן. עכשיו. אז אני אגיד שבצורה מפתיעה, מאז המלחמה, אני תמיד אוהב, המרחבים שבהם אני מחפש אנשים לקהילות, זה מרחבים שבהם לאנשים יש זהות קריפטו כזאת, או היברידית. לכן עבדתי הרבה עם פלסטינים, אני חושב שעד עד המלחמה באמת באמת הייתי מסתובב בערים פלסטיניות, ומחפש אנוסים, לא יודע איך לקרוא לזה, אנשים שהם כאילו חיים גם כן מתחת לציפיות של החברה שלהם, אבל בעצם מחפשים איזה משהו אחר. ואז באמת אחרי השביעי באוקטובר, האמת היא שזה התחיל הרבה מזה שטכנית פשוט לא יכלתי להגיע למקומות שהייתי מגיע אליהם, ואיכשהו עברתי לחפש אנשים בקהילות חרדיות. אני חושב שבזה אני מתעסק הרבה יותר לאחרונה. הקהילה שעכשיו יש לי, שסביבי, המעגלים שהולכים ומתרחבים בה, זה מעגלים של אנשים שגדלו בעולם החרדי, הרבה בישיבות ליטאיות, יש כאלה שקוראים להם אנוסים, אני לא בטוח שהמילה אנוסים היא המילה המדויקת לאנשים האלה, כי אני חושב שהרבה מהאנשים שאני מדבר עליהם, הם לא בהכרח חיים תודעה כזאת בינארית של כזה, יש את החברה החרדית והתצפיות שלה, ויש אותי, אבל אני לבוש שחור לבן, אבל אני מאמין בעולם ערכים אחר, אלא הם חיים סוג של מתח שהם רוצים לקטב, הם נולדו לתוך החברה החרדית, נפתח להם הראש קצת, הם מנסים לגשר בין עולם של מסורת לעולם של מודרנה או הומניזם, והם יוצרים איזושהי זהות בתוך זה, למה, אולי אני אגיד למה קל לי לעבוד עם קהילות כאלה, זה גם הזכיר לי נורא את הסיפור עם הפלסטינים, אני חושב שזה הרבה פעמים קהילות של חבר מביא חבר. כלומר, אני צריך כאילו לרחף מעל המים, ולמצוא מעל פני השטח מישהו אחד שאני מצליח לגלות, כאילו שהוא קצת צף, וברגע שאני מושך את המישהו הזה, כמו רשת, עולים עוד מלא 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 אנשים, מלא דגים. בטח בקהילות אצל חרדים, בחורי ישיבה זה מאוד ככה, הרבה פעמים אתה בחור ישיבה או בת סמינר, ואת קצת אלטרנטיבית או אלטרנטיבי, אז יש לך חבורה סודית כזאת בחדר בפנימייה, שעוברת איתך את המסע הזה.
והרבה פעמים, ברגע שאתה מגיע לאחד, אתה מגיע לעוד הרבה. ואז, וגם זה אני אומר, הרבה פעמים, עכשיו, הרבה פעמים בקהילה הזאת, נגיד שאני מתעסק או בונה, שהיא הרבה מהעולם החרדי, יש כל מיני בועות כאלה, יש בישיבת חברון, יש איזו חבורה כזאת, ואז באיזה סמינר בית יעקב יש עוד חבורה של בנות, ואז בעוד איזה ישיבה חסידית יש איזה חבורה, הם לא יכירו אחד את השני, האנשים האלה. ואולי כאן זה קצת קשור אולי להתנדבות או לבניית קהילה, אני הרבה פעמים רואה את התפקיד שלי בתור בן אדם שעוזר להם לחבר את כל הרשתות האלה לאיזה רשת אחת ולנקז אותם ביחד. והרבה פעמים סביב איזשהו מחנה משותף שיהיה להם, אז חבורה אחת תגיע, אז אתם רואים את הסלון שלי פה, אני חושב שאם אנחנו מדברים על מרחב, הסלון שלי הוא באמת מעין סיר שמאוד עוזר לי בזה, שאנשים מתנקזים לפה. כלומר, הרבה פעמים תגיע חבורה אחת של בחורי ישיבה מחברון, ואז עוד חבורה של פלסטינים מבית חנינה, ואז עוד חבורה של קווירים, טרנסים, לא יודע, שחיים פה בירושלים, והם איכשהו כולם, כל אחד יש לו את הרשת ואת החברויות שלו, וכל אחד חווה חריגות ממקום אחר, אבל הם כולם יגיעו לפה, לסלון, לאיזה ערב של, לא יודע מה, פסח שני, משהו, ויפגשו, וביחד, אולי כאן נתחבר לקהילה אחרת שאני נורא עסוק בה, שאתה מכיר, שזה המדרשה, אז סביב כל, נגיד עכשיו, אז רועי, אז אולי באמת עוד רגע נגיע למדרשה, אני באמת רוצה להגיד שבאמת מי שלא היה בבית של רועי, אז על הדלת כתוב מחנה פליטים בית הכרם, ובעצם הרעיון הזה של הפליטות והמקום הזה שהוא בעצם אוסף את עצמו כל מיני אנשים שאולי הם מרגישים רואות שלהם פליטים להתנקז ביחד, יכול להגיד גם מי שלא יצא לו להיות אצל רועי, שאני ממליץ להגיע, אז גם ארוחת שבת סטנדרטית, אתה מוצא את עצמך יושב עם בחור מקירגיסטן שבא לעבוד בצלב האדום עם נזירה שהיא גולה פוליטית איראנית, ועוד בחור שהוא דתל"ש ואבא שלו ראש ישיבה בהתנחלות בדרום הר חברון, והכל ביחד מתנקז לאיזשהו משהו מאוד מאוד מיוחד שקורה. אולי אני רוצה אולי באמת לפני שאנחנו מדברים על המדרשה, באמת דבר שאתה עכשיו בונה ועובד עליו, אולי לשאול אותך גם מה אתה חושב האימפקט של קהילות כאלה, כי בעצם אתה מתאר משהו שאולי אפשר, אתה יודע, מבחוץ אנשים יכול להגיד שהוא מאוד פרינג'י, השומרונים, חרדים שהם כזה, אנשים עם זהויות מפוצלות, מוקפות, היברידיות. מה אתה חושב שבאמת האימפקט והחשיבות של יצירה של תזים כאלה או מרחבים כאלה שהם בהגדרה שוליים, ארעיים, פרינג'ים אז אני חושב כאלה? שהאימפקט המרכזי שהוא מאוד מאוד חשוב, זה בכלל אולי בחריגות או בתודעת שוליות, זה היכולת לחשוב נרטיב אחר, או להסתכל, יש לנו הרבה פעמים איזה סיפור גדול שהחברה מספרת, בתקופות של מלחמה הייתי אומר שיש עוד יותר ציפוף שורות מאוד גדול סביב הסיפור הזה שאנחנו מספרים על עצמנו, על מי אנחנו, וזה טוב לייצר חורים בסיפור הזה כל הזמן. ולנסות לבחון אותו מאיזושהי נקודת זווית אחרת, והאנשים שנמצאים בשולי החברה מכל מיני מקומות הרבה פעמים יכולים לספר לנו את הסיפור הזה או להראות את זה. זה איזה כוח אחד. הייתי אומר, לאתגר את ההגמוניה, יש חשיבות בלאתגר את ההגמוניה כל הזמן. הדבר הנוסף שאני חושב שזה יוצר, זה הרבה פעמים, הייתי אומר, כאילו, אני חושב שהרבה פעמים יש לזה הקשרים יותר מיידיים, חוץ מרק מהותית לאתגר את ההגמוניה, וזה שיש מרחב לאנשים, אה, אני לא יודע, שכחתי את המילה לזה, אזורי תפר כאלה, אני חושב שהרבה פעמים אנשים צריכים להגיע למרחבים שבהם הם יכולים לבחון את הנוקשות של הזהות שהם יצרו סביב עצמם. וזה גם איזה מקום שהייתי נורא רוצה לאפשר לאנשים, מרחבים טרנספורמטיביים כאלה, ובו יכול להגיע מישהו חרדי ורגע לבחון את הזהות שלו, או מישהו חילוני ורגע לבחון את הזהות שלו, או מישהו פלסטיני, כאילו כל אחד מהם, המרחב הזה הוא מאפשר לרגע להשיל כל מיני הגדרות ולייצר איזו זהות אחרת, לא סתם קראנו לזה aliens, חייזרים, זה משהו שהוא כאילו מחוץ לכל הזהויות האלה, בתוך הבחינה הזאת של הזהות הוא יכול, זה מאפשר לאנשים את החופש הזה לעבור טרנספורמציה ולשנות בעצמם דברים. והדבר האחרון, אני חושב שהרבה פעמים יש משהו במרחב הזה, שאתה, אני אגיד על עצמי, אני מרגיש, זה התז, יש שתי תנועות מאוד גדולות שצמחו בתוכו, אחד מהם זה הברנינג מן, המידברן, שאנשים מכירים, והשני זה הדבר שנקרא התכנסויות ריינבו, של היפים כאלה, הם שתיהם באמת איזה תוצר של הרעיון הזה שקוראים לו תז, והרבה פעמים תדבר עם אנשים במרחבים האלה, הם יגידו
אני לא יוצר מרחב, המרחבים שלי הם פחות היפים, אני אגיד, אני לא לקחתי את זה לכיוון ההיפי, הם יותר פוליטיים, אבל אה, יש משהו הרבה פעמים, שיש את הבבילון, את העולם, ואז אתה בא לאיזשהו מרחב, אתה חווה את החירות הזאת, אתה נטען אנרגטית, ואתה יוצא עם הדבר הזה החוצה. אני חושב שיש בזה הרבה כוח. בבועות האלה יש הרבה כוח שאנשים מגיעים אליהם וחוזרים, כאילו, כמו הפרדס, שאתה נכנס ויוצא בשלום, ואתה יוצא מהם, ואז יש משהו בדבר הזה ברגע שנגעת בממשות של עצמך בתוך המרחב הזה שנוצר בצורה מאוד עמוקה, שבתוך השגרה הרגילה ובבבילון בחוץ, זה פתאום משנה אותך ואת הפעולה שלך בתוך הדבר הזה. ובזה יש הרבה כוח, אני חושב, בלייצר כן. סוג כזה של א- קהילה, שאתה יכול לבוא אליה, ללכת ולצאת לעולם ולהרגיש שיש לך את הכוחות כאילו להתמודד עם הרבה דברים שהם שכבות, שכבות, שכבות של, לא יודע מה, של איפור או של דברים לא אמיתיים, אבל אתה רגע היית במקום שאתה כזה, באמת מי שאתה. זהו, אז רועי, יש לנו ככה 4 דקות. באמת אתה עובד עכשיו על איזושהי קהילה חדשה, איזושהי תוכנית. אה, בעצם שנינו גם פעילים בארגון שקוראים לו השמאל האמוני ובארגון שקוראים לו מעגלי צדק, ששניהם מנסים גם לייצר איזשהו זהויות שקשורות לזהות יהודית ואיזשהו שמאל חברתי או פוליטי, ואתה באמת עובד על איזשהו משהו לקיץ, אז רועי, אני אשמח שתרחיב על זה, גם על הרעיון וגם איך מבחינתך נראה מרחב כזה. אז באמת בעוד שבוע וחצי אני פותח תוכנית שנקראת המדרשה האמונית. זה מעין מסע, בית מדרש שהוא יהיה גם פיזי וגם נודד, שנועד לקחת אנשים אה, מרקעי, אולי באמת הייתי אומר, אני חושב שהוא בעיקר גם פונה לאנשים שהם פחות מהמיליה או מהשבט הלבן, שהם גדלו ברקעים שפחות מחוברים לכל האקוסיסטם הזה של הארגוני חברה האזרחית או השמאל, וסביב עיון מעמיק בקורפוס ובארון הספרים היהודי, כאילו אנחנו בבוקר ממש נלמד כל מיני דברים תוך ארון הספרים היהודי, אתה מלמד שם בין היתר, ובצהריים אנחנו יוצאים למפגשים או לסיורים בסכסוך הישראלי-פלסטיני, ומנסים דרך המבט שנקבל מהעיון מעמיק בארון הספרים היהודי, ודרך המפגשים של הסכסוך, לייצר איזושהי תפיסה שנקרא לה שמאל אמוני, מעין תפיסה שבאה ודורשת צדק, שלום ושוויון, אה, בשפה מאוד יהודית ובתוך המסורת והקורפוס היהודי. זה נראה לי המטרה של הדבר הזה שאני מנסה לייצר. אני, זה גם קבוצה שעוברת מסע, וזה גם מעין כמו מרכז אדוות, זה מרכז רעיוני, כבר הרבה אנשים, נכון, יקרה, את המשתתפים של הקבוצה, אבל לא המון אנשים באים, יבואו, יעלו לרגל מפה, יבואו מפה, יבואו לראות את הדבר הזה, ואני מקווה שלדבר הזה יהיה באמת איזשהו סוג של המשכיות. אני מנסה לעצור את זה, כי זה מה שחסר לי, היה חסר לי פעם, ומה שחסר לי היום, אני חושב. אני פשוט מנסה קודם כל להרגיש פחות בודד, נראה לי, ולייצר איזושהי קבוצת פעולה, שייכות רחבה יותר, שיהיה לי קל לפעול מתוכה. כאן וכאן באמת נכנס לדבר הזה הפוליטי, אבל אני מרגיש שגם אני וגם אתה, אנחנו, אולי זה גם הרבה מהחיבור בינינו, כאילו, יש לנו מצד אחד חיבור מאוד עמוק למה שקוראים לו היום ערכי שמאל, שהם מאוד לא פופולריים, נכון? ואנחנו פועלים גם בתוך הדבר הזה. מצד שני, אני חושב שאנחנו שתינו אנשים שמאוד מאמינים, חווים חוויות רוחניות, מחוברים למסורת היהודית ולארון הספרים, מתכתבים עם ההלכה, והמרחבים האלה היום יש ביניהם תהום. למרות שאצלי בלב, ואני חושב שגם אצלך ואצל החברים שלנו, אני לא חושב שהדבר הזה, יש בין, כלומר, התיאור, יש איזה כאילו, הרבה אנשים יצרו את הסמנטיקה הזאת שתגרום לאנשים, אתמול בדיוק דיברתי עם סבתא שלי, אמרה, מה זה שמאל אמוני? זה סתירה. ואז כזה, אפילו ההורים שלי אמרו, למה זה סתירה? אנחנו לא מבינים, את לא שמאל אמוני? אבל נכון, אני רועי, חושב, ואני חושב שאתה ממש גם חוזר לפתיחה, כי זה באמת התחלת בקהילות שגדלנו בהן, וזה שקהילה וליצור קהילה ולחיות בתוך קהילה זה משהו שהוא מאוד מאוד קשור לאופן שבו אנחנו חושבים על העולם, לא בתור איזה אטומים בודדים, אלא חיים הם תמיד בתוך קבוצה, בתוך קהילה, וזה גם אולי חיים של אמונה. אז זהו, תודה רועי, זה היה ממש התחלה, עושה חשק תודה לעוד רבה. מפגשים כאלה.
תודה לך, והלוואי שהקהילות האלה ימשיכו להביא שינוי אמן. ואימפקט.